אנשים אחרי לידה יש להם רעד מאוד גדול. אחד שמפסיקים את האפידורל ויורד כל הלחץ והתינוק בחוץ ובאמת כל השרירים שהיו מקובצים משתחררים ורעד מאוד גדול של בלתי נשלט, ממש, לפעמים זה נקישות שיניים אפילו ורעד בכל הגוף. כן. אז ניסיתי איתם הרבה פעמים לעשות ביחד דמיון מודרך, שלא שאני כזה מומחה בתחום, אבל ראיתי שזה משהו שמשפיע, וסתם יצא על החיים, אפילו כל אחת יכולה לקחת אותה, לנסות אותה. ברגע שמתחיל הרעידות האלה, לעצום עיניים ולחשוב על הדבר הכי כיף שעברו בחיים. זה הכי כיף, אבל עכשיו לא כל אחד יכול להתנתק ומצליח לעשות כל אחד מאומן בזה, אבל לא צריך להיות מאומן יותר מדי. לא היה כמעט אישה שאמרתי לה לעשות את זה, ולא במקום זה הרגיע את הרעידות האלה, כשאין לנו בעצם שום דבר אחר שאנחנו נותנים בשביל להרגיע את הרעידות האלה. זה הרי תגובה נורמלית של הגוף ושל כל המצב, שחרור סטרס ושחרור של כל השרירים והאפידורל והכל. אני יכולה להגיד לך שזה לקוח מעולם, זה לקוח בכלל מעולמות הפסיכולוגיה, כמובן פסיכולוגיה חיובית, אבל גם ב-EMDR, שזה טיפול בטראומה, דרך הזזת עיניים, זה נורא מגניב, זה פעילות מוחית שעוזרת לאבד זיכרונות טראומטיים. אז הדבר הראשון שאנחנו עושים עם מטופלים, זה לחשוב על המקום הבטוח, בדיוק כמו שאתם עושים, וזה מחבר אותי למשאבים ולקוחות שלי. אם מישהו מגיע עם טראומה, נגיד מהמלחמה, לא עובדים ישר על הטראומה, עובדים קודם כל על הכוחות שלי ועל המשאבים שלי.